כן, ספורט. אני לא אוהב ספורט. טוב, אני חושבת שאחד הדברים המעניינים שקרו בחודש האחרון זה שהסכמתי ללכת למכון. קודם כל, דן הסכים ללכת למכון, שזה בכלל בעיניי. זה רק מראה את ההתעניינות המוגברת בספורט בעולם, שאני מסכים ללכת למכון כושר. זה נכון, זה נכון. ביום שבו דן הסכים ללכת למכון כושר, אז אני הבנתי שבאמת הטרנד גובר, גם בלי קשר. יש בזמן האחרון, בחודש האחרון, מאז האולימפיאדה, בעצם גם לפני שהאולימפיאדה עוד התחיל איזשהו גל מאוד גדול של התעניינות. גם בכללי יש עלייה של התעניינות בספורטסוור ובספורט ובברנדים שהם ספורטיביים ובתחומי הספורט בקרב אנשי האופנה ובקרב תעשיית האופנה. וגם באופן כללי אני חושבת שיש איזושהי מגמה גוברת של ספורטאים שנכנסים לעולמות של אופנה. וזה משהו מעניין, זה מעניין שזה קורה כי אני ממש בחודש האחרון קראתי בכל מגזין אופנה שאני עוקבת אחריו, כל מגזין, אפילו לא רק אופנה, גם תרבות וגם צרכנות שעקבתי אחריו, ראיתי שדיברו עליו גם בביזנס אוף פאשן, גם בהייסנובייטי, בהייפיסט, WWD, מדברים על האולימפיאדה, על המתלבשים באולימפיאדה, על ספורטאים שהולכים להיות פרזנטורים, והמעורבות של עולם האופנה בעולם הספורט, ואיך עולם האופנה הולך להיות מושפע מעולם הספורט, ווייס ורסה, וגם איך עולם הספורט מושפע מעולם האופנה, וזה משהו מאוד מעניין. אני חושב שזה איזשהו סוג של אבולוציה, כי כאילו מסתכלים על הטרנד בשנים האחרונות של הסטריטוור, שכולם, הרי בסופו של דבר, נייק הובילה את טרנד הסטריטוור מבחינת הסניקרס הנגישות שכולם רצו, כל ה-collectible editions, וזה היה איזשהו מאוד קצת של סטריטוור, וכולם אמרו סטריטוור, אבל אני חושב שעכשיו גם השיפט של קצת הסטריטוור, אני לא אגיד סטריטוור מת כי פאק את די, כי וירג'יל אמר את זה כן, כי די, כמה פעמים כבר אפשר לחזור על המשפט המאוס הזה, אבל אני גם חושב שמבחינה הטרנדית כבר פחות הפוקוס הוא על הסטריטוור הקלאסי, על ממש על הספורטסוור. אני חושבת שזה איזשהו שילוב. זה חד משמעית, אני חושב שזה אבולוציה, אני לא חושב שזה כאילו הוא החליף אותו, אני חושב שזה סוג של אבולוציה של בוא ניקח ממש את האסנס של ביגוד ספורט ונהפוך אותו לאופנתי, ולא רק את ההשפעות של ביגוד הספורט. זה סוג של כאילו אבולוציה של איך אנשים מתלבשים, באמת אם מסתכלים על זה במותגים שמתחזקים בשנים האחרונות, במיוחד כל המותגים סטייל אלו יוגה ולולמון שפתאום תופסים במה הרבה יותר נרחבת. וזה רק מדגיש את זה שהדבר הזה הוא נועד כאיזשהו סטייטמנט אופנתי, כמי שלובש את זה אז הוא משדר משהו, וכמו שאמרת, באמת יש איזשהו זינוק מאוד גדול במותגים מהסוג הזה, גם איזושהי דחייה של מותגי ספורט שפתאום נכנסים לעולמות האופנה, כמו אנדר ארמור בשת"פ עם בלנסיאגה, אומברו שעושים עכשיו הרבה מאוד שיתופי פעולה, הם החליפו את הקריאייטיב דירקטור שלהם, ויש להם מנהל אומנותי מאוד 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 מוכשר, הוא צעיר וסופר סופר מעניין, ואני חושבת שזה מראה על איזושהי נטייה כזאת, ומעניין מאוד לראות למה זה קורה. זה שאלה ממש חושב שכאילו לא חשבתי ממש, ראיתי את הטרנד, ראיתי אותו, הסתכלתי על האולימפיאדה, אגב, כמות דגש על זוכים אולימפיים וטרנדים שמתלבשים טוב או שיש להם סטייל, אפילו לא מתלבשים טוב, שיש להם סטייל. אני חושב שיש משהו שמאוד מיוחד באולימפיאדה הזו ספציפית, ששמענו על הרבה יותר סוגי ספורט, הרבה יותר ספורטאים מרקעים שונים, עם אקספרטיז שונה. דיבור על מדים, הדיבור על המדים של הספורטאים. וואו. אנחנו שמענו על האולימפיאדה הזו מהמון המון המון זוויות, כאילו גם מכל העולם, סליחה שאני קוטעת אותך, אבל גם מכל העולם, לא רק כאילו מכל הזוויות ולא רק מכל תחומי הספורט, גם מכל העולם, פתאום אתה שומע על מדים של מלזיה, וזה מדהים, זה מדהים לראות את זה, וזה מדהים שיש את החשיפה הנרחבת הזו. מעניין למה זה קורה, האם אתה חושב שזה, כי זה היה בצרפת, כי זה היה בפריז? אני חושב כי זאת בירת האופנה, אז אנשים הרגישו את האקסטרה צורך להתלבש? דבר ראשון, אני בטוח שבגלל שזה פריז וזו בירת האופנה, היה שם דגש של אני חייב להראות את, כל מדינה הייתה צריכה להראות את הדריפ שלה, לא היה ברירה. בטח, כמות הפוסטים והכתבות שקראתי על שעונים, תכשיטים, בגדים, אני חושבת שהדוגמה הכי טובה זה נועה ליילס, שברגע שהוא זכה במדליית הזהב, הדבר הראשון שהוא עושה זה לבקש סניקרס משלו, ואני חושבת שזה מהלך גאוני, זה businessman in the making, כאילו זה מדהים. זה באמת מראה על איזשהו זרקור על האנשים
האנשים האלה, על האנשים שבאמת עושים משהו, מגיעים להישגים, שעושים דברים מעניינים, שבאמת, אנשים שמגיע להם את הזרקור הזה. זה באמת מרענן קצת לראות שגם המותגים מחפשים את האנשים שיש להם במה להתגאות בהם. אם אנחנו הסתכלנו בשנים האחרונות, כל מותג לקשרי רצה להחתים כוכב קיי-פופ. ולפני זה כל מותג לקשרי רצה להחתים את האינפלואנסר הכי חזק. ועכשיו זה נראה כאילו כולם רבים על הזוכים האולימפיים. וזה לא שלא היו אולימפיאדות בשנים האחרונות, כאילו בטוקיו, ונסתכל על לפני זה על בייג'ינג. ריו, סליחה. בייג'ינג הייתה ב-2008. נכון. אנחנו רואים שתמיד יש זוכים אולימפיים, תמיד יש התעניינות באולימפיאדה, אבל אף פעם לא ראינו כל כך הרבה ספונסרשיפ דילס ודגש סטייל על האנשים, על המתחרים, על הזוכים. ברמות. אני חושבת שכשהעולם מתפוצץ מיג'י קים, השארפ שוטרית, זה דוגמה הכי טובה. חוץ מזה שהיא נוטפת סטייל, והיא אחת הנשים הכי מגניבות שראיתי לאחרונה. כמוה יש עוד הרבה אנשים שגם זכו להרבה מאוד ספונסרשיפס. למשל, אנזו לפורט הסייפן, שצעד במסלול של לואי ויטון. שיגיה קיקס, הברייקר, שהוא אחד מהברייקרים הכי ספונסורד, יש להם הכי הרבה ספונסרשיפס. יוטו אוריגומי, דוגמה מצוינת לבן אדם שהוא גם ברנד אמבסדור של לואי ויטון, גם יש לו שת"פ של נייקי SB. יש הרבה מאוד דמויות שבאמת מגיעות לעולמות של אופנה ופשן וביוטי. שקארי ריצ'רדסון, שהיא סנסציית ציפורניים, וכל העולם רק חיכה לראות איזה ציפורניים יהיו לה האמת שכל הסקשן התעמלות אומנותית, לאנשים כבר לא, פעם היו מחפשים את הליוטרד את זה, היום כולם הסתכלו על ציפורניים. כאילו יש כתבות שלמות של בואו נסתכל על הציפורניים שנעשו, וכל אחת דווקא הופעה. נכון. וזה מדהים. אבל אני חושב שאולי הדבר שהכי מרשים אפילו יותר מזה, לא שמענו על סלבס. כמעט ולא שמענו על סלבס. טוב, בסדר, סנופ דוג, והוא גנב את ההצגה בכל פעם שהוא הופיע, כי זה סנופ דוג. אבל גם סנופ דוג הוא מהסלבס, הוא סוג סלב שהוא רילייטבל. אני יכול להתחבר לסטייט אוף מיינד של סנופ דוג. המון סלבס, יש להם את העילה של אני סלב, אני לקשרי, אני גבוה, אני כאילו unreachable. וסנופ דוג הוא מאוד לא unreachable. קול. הוא קול. כן. אתה רואה אותו יושב איתך בישיבה עם החבר'ה. ברור שהייתי מת. אבל היית מת שהוא יישב איתך לישיבה. ורוב הסרטים אתה לא רוצה. תראה, היו שם גם נוכחויות יותר קלאסיות של הז'אנר, בוא נגיד אריאנה גרנדה, אנה וינטור, אבל אני חושבת שחד משמעית, הנוכחות האמיתית, זרקור האמיתי היה מופנה לספורטאים, ואני חושבת שזה מאוד מאוד מעניין. זה מדהים, זה סופר מרגש לראות אנשים שבאמת עובדים כל כך קשה כל החיים שלהם, והזרקור מופנה אליהם לא רק מסיבה של ההישגים הספורטיביים שלהם, אלא גם מהסיבה שהם מתלבשים טוב, הם נראים טוב, הם מגניבים, יש להם סטייל, וזה סופר מגניב. אני ואת מאוד מאמינים במולטי-דיסציפלינריות בתחום האופנה. חד משמעית. ואני חושב שגם העולם מתחיל לראות שאופנה זה לא רק הבגד, אופנה זה כל האטמוספירה מסביב, כל מה שמתחבר ליד, כל הסיפור מאחורי זה. ואולימפיאדה זה סיפור טוב. נכון. אולימפיאדה זה סיפור מעולה, זה סוג של צ'אנס של כל המדינות בעולם באווירה אומנם תחרותית, אבל ספורטיבית. ואני חושב שזה יצר סיפור מאוד מעניין ומאוד captivating, ואיזשהו סוג של, סליחה על הקיצ'יות, the message of hope we all need כרגע, כי כן, היה המון מתחים והעולם אולי באחד מהמצבים הכי מתוחים ב100 השנה האחרונות, ועם זאת, לא היו המון טאקלים. הייתה אולימפיאדה ספורטיבית, ונראה לי שזה משהו שהרבה אנשים רצו לראות את הספורטיביות הזו, רצו לראות את התחרות האמיתית והאנושית בני אדם, אבל לא בעניין מגעיל. כן, זה היה מעניין. זה היה מרענן, וזה היה גם כיף לראות קצת דברים אופטימיים, זה היה גם כיף להתרגש וכיף לצפות וכיף להיות במתח. אני מקווה שזה יוביל לאיזושהי מגמה מעניינת בתחום האופנה, שזה ימשיך להוביל, ובואו נראה מה יהיה. מתחילים ללמוד סייף? אתה הולך לסייף? אני הולך לסייף, רק אם את הולכת לשוטינג. לא, אני הולכת לבריק דנס, אבל זה רק ברייק.